Yosef, are you ready? Ta mukhan? Srulik. Israel Nathan. Are you ready? Ata mukhan? Nachon, are you ready? Ata mukhan? We're gonna say Shema. El Melech Ne'eman Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed Ve'ahavta Et Adonai Elohecha Bechol Levavcha ובכל נפשך, ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך. בביתך ובלכתך, ודרך ובשוך בנניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן אומר לאדוני מח סיום צודתי אלוהי אבטח בו כי הוא יצילך מפח יקוש מדבר אבות בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תחסה צינה וסוחרה אמיתו לא תירא מפחד לילה מחץ יעוף יומם מדבר באופל ילוך מכתב ישוד צהריי מפול מצדך אלף ורבבה ממיניך אליך לא ייגש רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעונך לא תעונה אליך רעה ונגע לא יקרבה עליך כי מלאכיו יצא ולך לשמורך בכל דרך.